כמה מעניין לשחק בצעצועים. או לא, אני חושבת שאני רעבה. אז נראה שמישהו זקוק לעזרה של שף. אני בעד. מי בוכה? אז אני באמת צריך לעזור לאחותי. אני תמיד בעזרה שלה. מה קרה? סבתא תאכיל את כולם עכשיו. אני כבר רצה. אני רוצה לאכול. אני צריכה אוכל. מסכנה. בסדר, יהיה משהו מעניין עכשיו. אני רוצה סופגניה. תכינו לי סופגניה. או, זה קל. כן, הכל יהיה מוכן. בחירה טובה. מה? אתם כבר התחלתם לבשל? אז הבצק מוכן. חותכים את סופגניה בצורה מיוחדת. 3. יהיה מספיק. הגיע הזמן לחמם את המחבת. העיקר לעשות את הטמפרטורה נכונה. אני מוסיפה עוד יותר שמן. זה נראה פשוט. טוב, בסדר. תום, אל תעשה ככה. תירגעי, הכל בסדר. אופס. מה יש לנו הלאה? אהה, שמן, טוב. אז אני חושב שזה יהיה מספיק. עכשיו מחכים שזה יתחמם. מה? אתם כבר צולים? בסדר, אז גם אני אשים את זה. 1, 2, 3. סיוט, שמן מתיס ונושך. תום, למה שפכת כל כך הרבה דברים? כן. אני צריך להציל את הסופגניות שלי. זה נורא. הסופגניות שלי נהרסו. זה כישלון. לא. זה לא עובד ככה. אל תתייאש, יקירי. בסדר. אבל הסופגניות שלי כמעט מוכנות. אני אקשט אותם. בוא נחתוך את זה. ככה. בן אדם רואה ואחרי אוכל. אז זה ממש חשוב איך זה נראה. הכל אמור להיות יפה. בליסימו. כן, כן, לא רע. אבל סופגניות שלי יהיו יותר טוב בלי קישוט. ככה. או, אתן ממש מקסימות. אז הבאתי את הרעיון. קצת גבינה. ככה. נהדר. ואני אשפוך אותו בצורה של סופגניות. ובשביל קישוט אני אקח צ'יטוס שלי, אהוב עליי. קצת נעבוד עם פטיש. הוא בכלל בסדר, מה זה סופגניות, הוא יודע. כן, זה עבד, אני אשתמש בזה. ככה. כן, אמור להיות טוב. טוב מאוד, נראה מדהים. אבל משהו חוסר. סליחה, סבתא, אני יכול לקחת את זה. בטח, אוקיי. תודה. אני לא צריך מחבת, אבל אני צריך קירה. אוקיי, אקח עוד ככה. אשים את זה כאן, ושופך אותם על הקירה. נשאר לחכות קצת. נראה שהכל מוכן. צריך לשים על השולחן. יופי. מה זה שם? כל כך יפה? אני אשים ככה. או, זה כל כך נהדר וטעים. אני אוהבת אותה, ויש שם משהו בפנים. וואו, מה זה כאן? חמוד. מה זה? זה רק סופגניה? זה לא משהו. ומה זה? אז? וואו, זה כל כך טעים, זו גבינה. אני אוהבת, זה מדהים. אז, סליחה, מתוקים אני אוהבת יותר. שף, את מנצחת. הנה, ידעתי. אז, מה הבא? זה סנדוויץ'. זה לא בעיה. את לא מקבלת ניצחון. אוקיי. טוב, בסדר, זה אני יודע. אבל אני אעשה סנדוויץ' מתוק. אני צריך נוטלה. אז, לשים את זה כאן, מוכן. ועוד אני צריך... מרשמלו. כן. מושלם.
ובטח צריך להוסיף שוקולד. ו... צריך להוסיף גם מרמלדה כקשת. ובטח צריך להוסיף רוטף. יהיה מתוק ודעים מאוד. ועיקר יפה מאוד. מוכן! אז... עוד קצת יופי, מוכן! איזה סיוט, כל כך הרבה סוכר? אני אעשה סנדוויץ' רגיל. קצת... לחם וגבינה ונקניק, וזהו, צריך? נהדר. אוקיי. ועכשיו? צריך לשים את זה לצד שני והכל יהיה מוכן. אין מקוריות בכלל. טוב, אז צריך לדגן את הלחם. מוכן. ועל החסה, עגבניה. ועכשיו, סנדוויץ' ובלי בשר? מה זה? מרכיב הסודי שלי. ככה. איזה סיוט. צריך לשים אותן גם. יחס. אני לא מבינה את הדברים האלה, איזה סיוט. ויש עוד משהו. זה הולך להיות סנדוויץ' מדהים. זה מגעיל. יחס, רע מאוד. אומרים שזה מטבח צרפתי. ומשהו חוסר. צריך להוסיף גבינה כחולה. זה יהיה מדהים. לא, זה לא עובד ככה. סבתא, את בסדר. אז זהו, זה מוכן. איזה סיוט. אז אתם מוכנים? וואו, יש פה כל כך הרבה סנדוויצ'ים טובים. אני אתחיל מכאן. יחס, מה זה שם? מגעיל. יחס. Oh, no! זה נראה טוב יותר. בוא נטעום. טעים להפליא. אני מרוצה, זה מתוק ואני אוהבת את זה. אוקיי, אחרון. זה כל כך טעים. פשוט מדהים. סבתא, את טובה מאוד. אני אוהבת את זה. מזל טוב. יש, יש. אז מה עכשיו? אז עכשיו אני רוצה סזר. מגניב. סוף סוף. מה זה? בוא נתחיל. לחתוך עגבניות קשה שממה שחשבתי. איך זה עובד? לא, אני אעשה את זה עכשיו. אני אעבוד עליכם. היי, מה אתה עושה? תיזהר, בחור צעיר. זה כל כך קל. תראה, אחת ושתיים, אחת ושתיים. אחת ושתיים, הנה, זהו. זהו, מוכן. טוב, מוסיפים לעלי החסה. ואיך בלי עוף גדול יותר. טוב מאוד. מדהים, סלט? טוב. וואו, איך הם עובדים, אני לא מבינה את זה, יש לי רעיון. אני צריכה רוקולה. ויש עוד משהו סודי, הכל לתוך הבלנדר. ולערבב. מדליקה. זהו. מוכן. מה היא עושה? אני צריכה את הסיר ושופחת לתוכה הכל. מה היא עושה בכלל? אני לא מבין. מוזר. לא אכפת לי. מזרק גדול וצינור. הקסם קורה. נקניק בעזרת המטבח המולקולרי. נוסיף על החסה. עגבניות. וכמובן עוף. חציכות כאלו מתאימות. וגם צריך להוסיף קצת קרוטונים.
זה יהיה טעים ומדהים. ובטח גבינה, סיימתי. נכון, כמעט שכחתי. אנחנו צריכים לגרד קצת גבינה. הנה. אה? מה קורה? לחתוך ירקות כל כך כיפי! ובכן, שוב, אני לא מצליח. יש לי רעיון. יש לי מסטיק נהדר. אני משתמש בה כדי להשתמש כחסל. טוב, כן, זה יוצא טוב. אני גם מוסיף עיניים ממרמלדה. ומרשמלו. וטולג ממרמלדה. הנה, סלט שלכם מוכן. וואו, זה לא עובד ככה. מתוקה, אנחנו מוכנים. בואו נראה. אני אתחיל כאן. מה זה? אוי, יחס. לא, אני לא אוהבת את זה. בכלל לא. ומה זה כאן? בואו נראה. כן, סלט רגיל. בסדר. וואו, יש פה משהו מעניין. אבל זה טעים מאוד. זה בהחלט מנצח. יש! כן, ניצחתי! נראה כאילו אני סוף סוף מקבל שוקולד אינסופי. נוכל לאכול אותו עד הנצח. אני חושבת שאין לך מספיק נוזלים בצינור הזה. לא, את תרסי את הכל. אני לא אקלקל שום דבר. אוי, תראה, משהו עם שוקולד לא בסדר. הוא זז. וואו, יש לנו פיצוץ שוקולד. דרך אגב, כל הפנים שלך עכשיו בשוקולד. גם אצלך. מוזר, אפילו האייפון שלי הפך לחום כמו שוקולד. תראה, זה שוקולד. טעים דרך אגב. באמת? זה לא יכול להיות. תני לי לנסות. נכון, פצצת שוקולד. וואו, תראה, זה זהב אמיתי. גם לי יש אותו הדבר. תראי, למי מאיתנו יש שוקולד? המציל שלי מריח טעים, אז אני מקווה שיש לי. ובכן תנסה. נכון, יש לי שוקולד ואני לא צריך שום זהב. כן? אולי גם לי יש שוקולד? צריך לבדוק. איך? שוקולד? אהבת את זה? לא, תראה, השיניים שלי נשברו. איך אני אמורה לחיות עכשיו? כן, עשית דברים. אבל אל תדאגי, יש לי תוכנית. אף אחד לא יודע, אבל אני בעצם רופא שיניים. תפתחי את הפה שלך, אני אטפל בך מיד. אני לא צריך את השיניים שלך, יש לי רעיון טוב יותר. תני לי את הזהב. וואו, תודה רבה לך. אין בעד מה, אני עדיין רופא. בוא נפתח עם העיניים עצומות, אז יותר כיף. אלכס כל כך תמים? או לא, אני בהחלט לא אוכלת פלפל חריף. אבל אלכס יאכל בהנאה. אלכס, הגיע הזמן לפתוח. וואו, יש לי פלפל שוקולד. או לא, יש לי אחד רגיל. או, בטח חריף מאוד. אבל אתה צריך לדעת את זה. בינתיים אני יכולה לטעום את הפלפל המתוק שלי. יש לי פלפל שוקולד. כנראה שעכשיו אני צריך לטעום את הפלפל שלי. מוזר, הוא בכלל לא חד. תראי, אז הוא משוקולד. אז אם יש לי שוקולד, מה יש בפנים אצלך? ברבי? מה זה? זה פלפל חריף, תצילו! אני אפילו לא יודע איך לעזור לך, למרות שהמים צריכה להציל אותך. היא לא יודעת, זה רק מחמיר! אז חכי, אני כבר חוזר. בזמן שאתה הולך, אני יכולה להתמודד עם זה בעצמי. תרסי סדר לי. הנה, במיוחד בשבילך, והציעי דלי שלם של חלב. עצום את עינייך. לא! קיוויתי את זה בלי חלב שלך! וואו, פופ איט, זה מגניב. אפשר לתקוע ולהרגע. אני מסכימה, אני אוהבת פופ איט. אבל אתה לא חושב שזה מוזר ששנינו תוקעים בזה? אחד מהם אמור להיות משוקולד. אבל אני אפילו לא יכולה לנשוך את שלי, תראי, יש סימן אליו. סימן שאלה? יש לי גם אחד על אחד מהכפתורים. בוא נלחץ.
זה כבר עניין אחר. עכשיו יש לי לא רק צעצוע גומי, אבל גם כל השוקולד. בפנים, אגב, ליטרים שלמים של שוקולד. שוקולד כל כך טעים, בטוח חלבי, אהוב עליי. יש לי רעיון איך לשלב שוקולד ופופ-איט. פופ-איט זאת הצורה הנהדרת. אפשר לשים בה שוקולד ולקבל את החביסה היפה בצורה לא רגילה. בשביל זה רק צריך מקרר. זהו זה. עכשיו יש לי פופ-איט שוקולד. מגניב וטעים מאוד. תני לי לפחות לנסות את זה. בטח שלא. אני יכולה לעשות את זה בלידיך. ואתה שף וקנה כמה טעים לי. חמדנית. אם כי למה אני יושב כל כך הרבה זמן, גם לי יש קולה אפשר לשים אותה לתוך פופ-איט ולקבל משהו טעים. העיקר לא לשכוח לשים את פופ-איט הזה במקרר. מה יכול לצאת מכל הרגילה? עכשיו תגלי. זה כואב. תראה מה עשית. לא התכוונתי, פשוט מיארתי כל כך ורציתי לטעום את סוכריית הקוקה קולה, הטעימה שלי. זה כל כך טעים, תן לי לנסות. כמובן, אני לא חמדן. חוץ מזה סוכריה על המקל הזה דביק מדי. אני מעדיף לאכול את השוקולד שלך במקומו. אוקיי, בלידי את עדיין לא יכולה לצאת מהממתקים. ברור שאת זקוקה לעזרתי. אני חושב שזה היה כיף. אני מסכימה. הנה, הקקטוס ממש בזמן. גם לי יש קקטוס. הם בטח כל כך קוצניים. איי, זה נכון, מאוד קוצני. כן, אז אני צריכה לבדוק את קקטוס שלי ולא לדקור. נכון, אפשר פשוט לטעום את המחט. כמה טעים! זה לא מחט, זאת העוגיה הטעימה מאוד. ויש כמה מהם. האחרון שלי. לא, הקקטוס שלי נשאר ללא מחצים, אבל אני מקווה שהוא טעים מספיק בעצמו. פשוט מפואר. כמה השיניים החומות שלך? פחות לדבר, לאכול יותר. הקקטוס שלי הוא אמיתי, אז זה לא כל כך קל לאכול אותו. אבל יש לי רעיון טוב מאוד. כדי שהמחצים לא הפריעו לי לאכול, צריך לגלח אותן. זהירות! כל הזבל אף ישר לתוכי. אני מצטער, לא שמתי לב. עכשיו נשאר לי קקטוס ללא מחצים. אבל למה לנשוח אותו ככה, אם אפשר לנסות לקחת ממנו את האמיץ הכי טעים? איחס, זה נורא. אני רוצה לנסות, תן לי את זה. כן, תשתי את הכל. אוי, איחס. אני עומדת להקי. הזהרתי אותך שזה מגעיל. זה המיץ הכי גרוע שניסיתי. יש, אייפון חדש. אם יש לך אמיתי, זה אומר שיש לי שוקולד. כן, נכון, הוא 100% משוקולד. תראי, זה האייפון הראשון בעולם שמתכופף. בנוסף, אכיל וטעים מאוד. אתה חושב שהאייפון השוקולד שלך מגניב? לא נכון. מגניב זה כאשר אפשר לעשות כך שכל הממתקים יופיעו מולי. כל מה שאני רוצה יהיה על הצלחת שלי. אפשר גם לי לנסות את זה? לא, אני רוצה לאכול את כל הממתקים האלה בעצמי. אוי, אני לא רוצה לאכול את ג'וק. אלכס, בבקשה. עבור חבר אני לא מרחמת. תודה ענקית. ג'וק, תצילו! איחס, מגעיל. הג'וק הזה ממש מגעיל. ועכשיו הוא על הראש של אלכס. מה? לא, אני לא אתן לאכול אותי, יצא החוצה. וואו, טיפלנו בו. וכגמול, יש לי עוד הרבה ממתקים שונים. וואו, ברבי, תראי. זאת מצלמה אמיתית. תקשיבי, תצלמי אותי פעם אחת. אני רוצה תמונה מגניבה לעצמי. קדימה, יצא טוב מאוד. אלכס, תוכל לצלם אותי עכשיו? אני רוצה גם תמונה מגניבה. קל.
זה היה ממש מצחיק. הייתי אפילו אומר מצחיק. מצחיק? תראי לי, מהר. לא, למה אתה כל כך? צילמתי אותך יפה. וואו, אין זמן להיות עצובים. יש לי מצלמה משוקולד. אני דואה כמה היא טעימה. ראית את זה? היא הפכה את משקפיים לשוקולד. לא רק ראיתי את זה, אני גם אוכל את המשקפיים האלה. אני מניחה שלא תשאיר לי אפילו חתיכה, אבל זה בסדר. אז אני אהפוך את הנעליים שלי לשוקולד. זה רעיון מגניב. וואו, עכשיו הנעל הישנה שלי הפכה לשוקולד טעים. זה כל כך מגניב. אני יכול לפחות לקחת ביס? בבקשה, בבקשה. ואני אתן לך המצלמה שלי. לא, אתה לא יכול. אז אני אגנוף את המצלמה שלך. אתה לא יכול. אוי, מה קרה? נראה שהברבי המפטפטת לא תגיד לי את המילה עכשיו. אני יכול אפילו לאכול את כל זה, ושום דבר לא יקרה לי. זה כל כך מגניב וטעים. באיך החנום תמיד אפשר למצוא רק את הצ'לנג'ים הכי מגניבים. תרשמו אז בהחלט לא פספסו שום דבר.